חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל וזה סרט על בניית תקרת גביס בשיטה מאוד מעניינת, בשיטה איכותית, מקצועית ומתקדמת. תקרה צפה בסלון 50 מטר מרובע עם תאורה נסתרת מסביב ואנחנו מתחילים. בהתחלה כמובן שם לייזר בשביל לבצע כל הסימונים באופן סימטרי. עושה סימונים עם עיפרון, אחר כך עושה צ'ולקליין על מנת לחבר כל הקונסטרוקציה באופן ישר וסימטרי. כמובן גם שם לייזר בגובה הנכון בשביל לסמן כל הקווים של הגובה. אחר כך מחבר פרופיל 5, בנוסף שם על הפרופיל דבק פולימרי הייטק, ככה שיהיה יותר נוח לחבר, ובנוסף הייטק גם מחזק את החיבור של הפרופיל לתקרה, יישב יותר חזק ויותר איכותי. מבצע קדיחה עם מקדח 8 לבטון על מנת לחבר דיבלים. לפני שאני קודח בטון כמובן, אני מכין חורים מקדימים בתוך הפרופיל עם מקדח לברזל. מאוד חשוב במהלך הקדיחות לבצע ניתוח שטח, איפה יש תשתיות, חשמל וכולי, על מנת לא לפגוע בחשמל במהלך הקדיחה ולא לעשות נזק. גם כשאני קודח בזהירות. אם אני מרגיש שהגעתי לחלל ריק, אני עוצר, כי יכול להיות שאני אפגע בחשמל. ואחר כך מחבר דיבלים. זה דיבל ניילון לבן 8 מילימטר, דיבל תקני שמיועד לחיבור קונסטרוקציות לתקרות גביס. כל 30-40 סנטימטר בערך אני שם דיבל, וכמובן חשוב מאוד להוסיף שייבה לבורג סיבית. ואחר כך מחבר גביס לכל הפרופילים שחיברתי. זה לא גביס רגיל, זה גביס ירוק שמחוזק על ידי סיבים של פיברגלס. בתוך הגביס יש סיבים של פיברגלס, ולגביס הזה יש יכולת גם לשאת דברים, מכיוון שחלק הזה של הגביס הוא הולך לשאת חלק מהקונסטרוקציה, לכן זה לא גביס רגיל, זה גביס מחוזק על ידי פיברגלס. פיברגלס נותן לו חיזוק נוסף. ומחבר את הגביס הזה עם ברגים 2.5 סנטימטר. אז ככה יש לנו את המסגרת של כל התקרה צפה שתהיה לנו פה בעתיד. ועכשיו אני עושה גם צ'ולקליין על החתיכת גביס הזאת, צ'ולקליין לפי הגובה שסימנתי עם לייזר. שם אנחנו הולכים לחבר פרופיל. ועכשיו אני מחבר מסילה לפרופיל F47 לגביס. יש לי שם כבר קו מסומן עם צ'ולקליין, אז לפי הקו הזה אני מחבר את המסילה הזאת. גם מצד שני אני סימנתי לעצמי קו עם צ'ולקליין בשביל לדעת איפה בדיוק לשים את הברגים. חשוב מאוד לשים ברגים במקום הנכון, ככה שהכל יהיה מחוזק היטב. כל 15 סנטימטר בערך אני שם בורג. ואחרי שחיברתי מסילה, אני חותך את השארית של הגביס שאני לא צריך אותה. אני בכוונה שם חתיכה קצת יותר גדולה, שיהיה לי יותר נוח לעבוד, לסמן, לחבר. מחבר מסילה ואחר כך את השארית אני חותך ומנתק אותה.
הגבס הזה קשה לחתוך, כי יש הרבה פיברגלס בתוך הגבס, לכן במהלך החיתוך תשתמשו במסיכה, כפפות. בחלק אחד מהתקרה היא תהיה מחוברת ישירות לקיר, לכן כאן מחבר ישר מסילה לקיר. כאן תקרה לא תהיה צפה, כאן תקרה תתחבר ישירות לקיר. וכאן אני גם מחבר מסילה ל-F47 על ידי דיבלים רגילים, דיבלים אדומים של 7 מילימטר. ועכשיו אני מכין מוטות הברגה על מנת לבצע חיזוקים ותליות לתקרה. זה מוט הברגה 10 מילימטר. אני חותך מוטות עם דיסק לפי האורך שאני צריך. זה מוט 10 מילימטר. אני עובד עם מוט 10 מילימטר. יש גם מוטות שביחידות של אינצ'ים. אתם צריכים להביא מוטות, דיבלים ואומים שיהיו מתאימים אחד לשני. או שהכל צריך להיות במילימטרים, או שהכל צריך להיות באינצ'ים. עכשיו אני משחיז את המוטות הברגה שחתכתי, עושה להם השחזה קטנה בשביל שיוכל לשים אותם על הדיבל, להבריק חופשי. תשימו לב שאתם עובדים עם משחזת, תשימו לב על הניצוצים, לאן ניצוצים עפים, תשימו שם איזה חתיכה של גבס, שחס וחלילה זה לא יגרום לשריפה. ועכשיו אני מבצע קדיחה, קודח גם עם מקדח 10 מילימטר, סימנתי על המקדח את העומק שאני צריך. עכשיו מכניס דיבל, זה דיבל M8, דיבל איכותי מאוד, יכול לשאת המון משקל. על דיבלים כאלה תולים יחידות ענקיות של מיזוג אוויר. יחידות ענקיות של מיזוג אוויר, צ'ילרים, מנועים כבדים של מיזוג אוויר וכו'. זה יכול לשאת הרבה משקל. ועכשיו אני שם מוט הברגה בתוך הדיבל, ועם מפתח צינורות סוגר אותו. אני תופס את המוט באמצע עם מפתח צינורות, לא בקצה, כי מפתח צינורות יכול להרוס הברגה, ולכן חשוב לתפוס באמצע, בשביל לא להרוס את ההברגה בקצה. את ההברגה בקצה אני צריך. אני מוסיף עוד מוט הברגה נוסף, כי אנחנו עכשיו צריכים לתלות חיזוק. אז בעצם בשביל לתלות חיזוק אני צריך שתי מוטות. בהתחלה שם דיבל ומכניס מוט הברגה לתוך הדיבל וסוגר את המוט עם מפתח צינורות. עכשיו אני לוקח פרופיל F47 ועושה שתי חורים בדיוק באותו מרחק כמו שעשיתי שתי מוטות הברגה. החורים האלה התלבשו על מוטות הברגה ששמתי בתוך התקרה. כל הקונסטרוקציה שלנו אנחנו הולכים לבנות מפרופיל F47. גם חיזוקים, גם קונסטרוקציה כללית, הכל יהיה בנוי מפרופיל F47. עכשיו על המוט אני שם פלנג'י. פלנג'י זה כולל שייבה, שניים בתוך אחד. אז שמתי אחד מלמעלה, עכשיו אני מלביש פרופיל וסוגר עם פלנג'י שני מלמטה. כך המוט הברגה מחובר, כאן יש את מלמעלה ויש אחד מלמטה. בעצם שני מחזיקים לי את הפרופיל חיזוק. ותשימו לב, זה לא רגיל, זה כולל שייבה. ושייבה היא גם מחוספסת, שהיא גם ככה נכנסת יותר חזק
היא ככה נתפסת יותר חזק בתוך הפרופיל. ועכשיו אני לוקח קליפסים, זה קליפסים שמיועדים לחבר שני פרופילים F47 אחד עם השני, כי אנחנו הולכים לבנות קונסטרוקציה דו-מפלסית. ועכשיו אני שם פרופיל F47 ונועל אותו עם תוך הקליפס. מחבר פרופיל F47, מחבר אותו עם הקליפס. צד אחד של F47 אני מכניס לתוך המסילה, והצד השני אני מחבר לחיזוק שתליתי מקודם. כאן אני מסדר פרופילים במרחק מתאים, הכל מתוכנן מהראש, מידות, מרווחים, הכל. המרווחים הם כל 40 סנטימטר. בתוך הקליפס יש 4 חריצים, אז אני קודם מלביש את הקליפס על 2 חריצים על צלע אחד של הפרופיל, אחר כך עם לוחית ממתכת או אלומיניום לוחץ על הקליפס מלמעלה, מפעיל לחץ שווה על כל הקליפס, וככה קליפס נסגר באופן מלא. את 2 חריצים הנוספים נסגרים על הצלע שנייה של הפרופיל. כל 4 חריצים של הקליפס צריכים להיסגר על צלעות של הפרופיל, ובעצם באמצעות חריצים האלה קליפס מחזיק את הפרופיל. עכשיו אני מכין חיזוק נוסף באותו אופן. שמתי 2 מוטות הברגה בכל צד, ועכשיו עליהם אני מלביש אומים, שם את החיזוק ונועל את החיזוק עם אום נוסף מלמטה. אז תשימו לב שיש אום אחד מלמעלה, אני יכול להרים קונסטרוקציה, יכול להוריד אותה. זה יתרון של השיטה הזאת, שאני יכול לכוון תקרה לפי הגובה, וממש נוח לעבוד עם האומים, לכוון גובה. על ידי פתיחה וסגירה של האומים, יכול לכוון את הגובה, וכאשר אני סוגר אומים זה גם יוצא ממש חזק. אז ככה חצי תקרה מוכנה, עכשיו אנחנו צריכים להכין חצי תקרה שנייה. ובאותו אופן אני מבצע חיזוקים נוספים. דיבל M8, תשימו לב שדיבל צריך להיכנס לתוך הבטון ממש צמוד. אתם צריכים להתאים מקדח שלכם לדיבל. רצוי שדיבל ייכנס עם דפיקות של הפטיש, שהוא לא יהיה חופשי, שהוא לא יסתובב שם, כי כאשר אתם מעתקים זה נסגר היטב. ועכשיו אני רוצה להדגים לכם חוזק של מוט הברגה M8. מה שאני הולך לעשות, אני מבקש לא לחזור על מה שאני עושה, כי זה לא בטיחותי. אני עושה את זה רק בשביל להדגים את החוזק של מוט הברגה, ואני עושה את זה כי אני עבדתי בזה מספיק שנים בשביל לצבור את הניסיון הזה, ואני יודע בדיוק מה אני עושה. אז סגרתי את המוט הברגה בתוך התקרה,
ועכשיו תראו את החוזק של מוט הברגה. אני שוקל 70 קילו ואני עושה מתח חופשי בלי שזה יוצא. אני גם ראיתי בן אדם של 100 קילו שעשה אותו דבר מה שאני עושה עכשיו. אז מוט הברגה הוא מאוד חזק, פשוט חשוב מאוד איפה אתם שמים את המוט. אתם צריכים לשים את זה בבטון טהור. אם אתם תשימו את זה בתוך הטיח או איזשהו חומר חלש, זה לא יתפס חזק. כאן אני עושה בדיקה גם של המוט בשביל להיות רגוע. אני רוצה לדעת שאני עושה עבודה איכותית. ועכשיו אנחנו צריכים לחבר פרופילים לפרופילים. לפרופילים יש אביזר שנקרא מעריך. הוא נכנס לתוך הפרופיל, וככה אפשר לחבר פרופיל עם פרופיל נוסף, להעריך אותו. בנוסף למעריכים אני גם שם שם דבק פולימרי הייטק, ככה שמעריכים יתפסו יותר חזק ושלא יהיה משחק. וככה ניתן להכניס פרופיל לתוך הפרופיל, להעריך אותו, ופה בצד השני אני מחבר את זה עם קליפס, לחיזוק שחיברתי מקודם כמובן. זה חבר שלי ולד, בעצם זה הדירה שלו וזה העבודה שעשיתי בשבילו. כאן אנחנו עובדים ביחד. עכשיו אני מוסיף חיזוקים נוספים. חיזוקים אפשר לעשות לפני הרכבת קונסטרוקציה, אפשר להוסיף אותם אחרי הרכבת קונסטרוקציה, לכן זה יתרון של השיטה הזאת, שהכל מודולרי. אפשר להוסיף חיזוקים, אפשר להוריד חיזוקים, אפשר להוסיף פרופילים, אפשר להוריד פרופילים. זה קונסטרוקציה מודולרית. על ידי קליפסים, על ידי מוטות הברגה, אפשר לחבר, אפשר להוריד, ובעצם זה יתרון של השיטה הזאת. שאני עובד כמו עם לגו. אני מרכיב את זה, אם אני צריך להוסיף אני מוסיף, אם אני צריך להזיז אני מזיז, ובעצם זה יתרון של השיטה הזאת. אני שם חיזוק נוסף כל 90 סנטימטר. לפעמים אני גם חורג ושם כל 70 סנטימטר, כל 80 סנטימטר, אבל אני לא שם יותר מ-90 סנטימטר. כאן נגיד יש לי 90 סנטימטר, 90 סנטימטר, ובאמצע תקרה יש לי שני חיזוקים שהם 60 סנטימטר אחד מהשני. והחיזוקים האלה, כמובן, אני מחבר עם קליפסים לפרופילים, סוגר הכל, שכל חיזוקים ופרופילים יהיו מחוברים אחד עם השני. זה נקראת קונסטרוקציה דו-מפלסית. בפרופיל של F47 יש קונסטרוקציה חד-מפלסית, כמו שעשינו בסרט הקודם, ויש גם קונסטרוקציה דו-מפלסית. ועכשיו אני מוסיף מוטות הברגה נוספים. זה גם יתרון של השיטה הזאת, שאני יכול לעשות מוטות הברגה לפני הרכבת קונסטרוקציה כמו שעשיתי עם חיזוקים ראשונים, ואני יכול גם להוסיף מוטות הברגה אחרי הרכבת הקונסטרוקציה. זה יתרון של השיטה, שבכל שלב של העבודה ניתן להוסיף חיזוק. אפשר להוסיף חלק, אפשר להוסיף פרופיל, אפשר להוסיף מוט הברגה. בכל שלב של העבודה. בשיטות אחרות אין יתרון כזה. בשיטות אחרות
אתה צריך לעשות קודם שלב אחד, קודם שלב שני, אחר כך שלב שלישי. פה לא משנה, גם אם אני סיימתי את כל הקונסטרוקציה ופתאום בא לי להוסיף פרופיל ועוד חיזוקים, בכל שלב אני יכול להוסיף חיזוקים כמה שאני רוצה. אני פשוט קודח חור בתוך הפרופיל, קודח חור בתקרה, שם דיבל, שם מוט, שתי איומים, אחד מלמעלה, אחד מלמטה, וסוגר. מסובבים את המוט, מוט נכנס לתוך הדיבל, לדיבל, ודיבל נפתח. הוא נפתח בתוך הבטון ונתפס. ועכשיו אני רוצה להיראות פה שאני עושה אופרציה שלמה עם כלי אחד, אחר כך עובר לאופרציה שנייה עם כלי אחר, ככה זה בעצם חוסך זמן. בהתחלה קדחתי חור עם מקדח קטן, אחר כך בא קודח, מרחיב את החור עם מקדח רחב יותר. בכל פרופיל חיזוק שתליתי, כל 80 סנטימטר אני שם מוט הברגה. בעצם פרופילים נמצאים אחד מהשני כל 40 סנטימטר. והמוטות הברגה נמצאים אחד מהשני כל 80 סנטימטר. וזה יוצא מצב שליד פרופיל אחד יש לי מוט הברגה, ואז בהבא בתור אין לי. אחר כך עוד פעם בפרופיל יש לי מוט הברגה, ובאה בתור אין לי. כמובן אני שם מוטות הברגה באופן כזה שכל פעם אני מדלג על פרופיל אחד. פרופילים נמצאים אחד מהשני כל 40 סנטימטר, ומוטות נמצאים אחד מהשני כל 80 סנטימטר. כל פעם מדלג על אחד. ותשימו לב שאני שם מוט הברגה, אני תמיד שם אותו ליד הפרופיל. כאשר מוט הברגה נמצא ליד הפרופיל, יש לו השפעה יותר טובה על הקונסטרוקציה. קיצור, בלי לבלבל את השכל, בכל חיזוק, כל 80 סנטימטר יש מוט הברגה. כמובן באמצע של התקרה, מוטות הברגה נמצאים יותר קרוב אחד לשני, כי שם הייתי צריך לתלות את החיזוקים איכשהו, אז לכן זה יצא מצב שמוטות הברגה באמצע התקרה הם קרובים אחד לשני, וזה בעצם טוב לי. אני רוצה שהאמצע של התקרה תהיה כמה שיותר חזק. במצב כזה, על כל מטר מרובע יש לי מוט הברגה, אפילו קצת יותר. צריך להשתדל שלכל מטר מרובע של הקונסטרוקציה יהיה לפחות מוט הברגה אחד. אבל כאן אני מחמיר ויש לי יותר. תשימו לב, זה לא רגיל, זה פלנג'י שהוא כולל שייבה מחוספסת. ועכשיו אני מכוון את הקונסטרוקציה לפי הלייזר. יש לי שבלונה מיוחדת, זה חתיכת מגנט מחוברת למוט הברגה. על המוט הברגה יש לי מסקינג טייפ, שם עם עיפרון סימנתי את הגובה. תראו את הקו הירוק של הלייזר, זה בעצם גובה התקרה שאני צריך. וזה נוח לעבוד עם שבלון כזה. הוא מתמגנט, ואז יש לי שתי ידיים פנויות. ותשימו לב עכשיו עם מברגה ובוקסה, על ידי פתיחה וסגירה של האומים אני מכוון את הגובה. את האום העליון אני תופס עם אצבעות, אם צריך אני מוריד אותו, אם צריך אני מעלה אותו, ועם בוקסה חזק אני סוגר את האום התחתון, ככה שתקרה תהיה סגורה היטב, חזקה כמו שצריך. אומים צריך לסגור חזק. אני סוגר את זה עם מברגה, ככה שמברגה במומנט מקסימלי. עם האצבע אני מעלה או מוריד את האום העליון, מכוון את הגובה שאני צריך, ואז עם מברגה סוגר פשוט את האום התחתון וזהו. אני מכוון גובה עם האום העליון.
התחתון אני פשוט סוגר אותו וזהו. ברגע העליון הוא מכוון לפי הגובה, אני סוגר את התחתון וזהו. סוגר את זה חזק, היטב, בודק שהכל מחובר היטב. אחר כך אני אעשה סרט נפרד על השבלונה הזאת, איך אפשר לעשות שבלונה כזאת. פשוט זה ממש נוח, אתה ממגנט את השבלונה לפרופיל, ואז יש לך שתי ידיים פנויות. אז פה אתם יכולים לראות את הדירוג של אמות הברגה שהתכוונתי. בפרופיל אחד יש, ובפרופיל שני אין, ואחר כך בפרופיל הבא יש. תמיד אני מדלג על אחד, ואז ככה יוצא לי שכל 80 סנטימטר יש מוט הברגה. וגם מוט הברגה אני שם ליד פרופיל. למה אני שם אותו ליד פרופיל? כי ככה ההשפעה שלו לקונסטרוקציה היא יותר טובה. ועכשיו, ככה כל הקונסטרוקציה מוכנה. כאן יש מסגרות לרמקולים, אל תתייחסו לזה, זה לא קשור. יש שם מסגרות לרמקולים, יהיו רמקולים בתוך התקרה. כאן הוספתי פרופילים נוספים לתאורת LED, יהיו פה LEDים של 4 מטר, לכן חשוב שיהיו פרופילים קרובים ל-LEDים, ככה שאחרי חיתוך גבס לא ירד. פה את החיזוקים אני גם חיברתי אחד עם השני, על ידי חתיכות של פרופילים, פשוט לקחתי חתיכות קצרות של פרופילים וחיברתי את החיזוקים גם אחד עם השני, שהכל יהיה מחוזק ומחובר היטב. בסך הכל בתקרה הזאת יש 60 מוטות הברגה. זה תקרה של 50 מטר מרובע, אז זה יוצא מצב שלכל מטר מרובע יש לי מוט הברגה. זה החוק, לכל מטר מרובע חייב להיות מוט הברגה אחד. כאן יש לי יותר, כי יש רמקולים, כי יש LEDים, אז הוספתי קצת יותר מוטות הברגה. תמיד צריך לעשות יותר ולא פחות. ואחר כך גם אני לוקח סרגל, ובנוסף ללייזר אני גם מוודא עם סרגל שכל הקונסטרוקציה היא ישרה, שאין חריגות, שלא טעיתי בשום מקום. אתם יכולים לראות שהכל פלס לפי הסרגל. זה יתרון של השיטה הזאת, שאפשר לכוון תקרה עד למילימטר. על ידי פתיחה וסגירה של האום אפשר לכוון את זה עד למילימטר. בשיטות אחרות מאוד קשה לעשות את זה. ועכשיו אני מחבר גבס לפרופילים על ידי ברגים 2.5 לחיבור של לוחות גבס. זה גבס 4 פאזות. מכל צד של הגבס יש פאזה. זה גבס 2.60 מטר על 1.20 מטר. אז גם בצד של 2.60 יש פאזה, וגם בצד של 1.20 מטר יש פאזה. מי שלא מכיר פאזה, זה פשוט עומק למילוי של שפכטל. לפני חיבור לוחות גבס אני מסמן מיקום פרופילים עם העיפרון על הלוח גבס, ככה אני יודע בדיוק איפה לשים את הברגים. מרחק מומלץ לברגים בין 20 ל-30 סנטימטר. בפאזות אני שם ברגים יותר קרוב, במקומות בלי פאזות אני שם ברגים קצת יותר רחוק. תשימו לב שלוחות של גבס צריכות להתחבר על הפרופילים בלבד. אנחנו שמים פרופיל כל 40 סנטימטר, וזה יוצא שבכל צד של הגבס יש לי פרופיל. כי גבס, הרוחב שלו הוא 1.20 מטר, שם פרופילים כל 40 סנטימטר, וככה בכל צד של לוח יש לי פרופיל. בעצם על לוח של גבס יש 4 פרופילים. גם צריך לשים את הפלטות בדירוג, כמו לבינות, כמו בריקים. תשימו לב שהפלטה הבאה היא מקדימה את הפלטה הראשונה בחצי פלטה בערך. זה יוצא דירוג כמו בריקים. מוציא פתחים לרמקולים.
חבר שלי קצת הוריד מהביטון בשביל שיהיה מקום לרמקול, אבל אחר כך הוא שיקם את הביטון עם דבק קרמיקה, כי ביטון היה פצוע. וגם בחלק הקצר של הפלטה צריך לשים פרופילים, כי גם שם יש פאזה, ואמרתי בכל מקום איפה שגבסים מתחברים צריך שיהיו שם פרופילים. אז גם פה אני מוסיף חתיכות קטנות של פרופילים, בשביל ששתי לוחות יתחברו, וככה זה יהיה יותר חזק. במקומות כאלה הברגים הם קצת יותר קרובים אחד לשני, ואחר כך כמובן שאני מחבר את הגבס לגבס, יש לי שם פרופיל ששמתי מקודם ואני יכול לחבר. במקומות כאלה אני שם ברגים יותר קרוב, ככה שאני אוכל לחבר את הבורג ושהוא לא יברח לי. וככה עבודה מתקדמת לאט לאט. פה אני תלוי על התקרה, עוד פעם בדיקה, אני תלוי על התקרה בלי שתקרה זזה או משתנה. וכאן אני רוצה להסביר על המדף לתאורה נסתרת. תשימו לב, ככה גבס בעצם מגיע לסינר שאנחנו עשינו מקודם. כמובן לפני צריך לעשות שפכטל על הסינר הזה, לצבוע אותו. גם פה לפרופיל הזה למסילה של F47 גבס התחבר. פה כל הקונסטרוקציה, כל הפרופילים. מוט הברגה. מוטות הברגה תמיד יושבים קרוב לפרופיל בשביל להשפיע על קונסטרוקציה. כאן גם אני הולך להוריד חלק מהמדף הזה. זה לא מידה של המדף, אני הולך לעשות מדף של 10 סנטימטר. אני הולך להוריד פה חלק מהגבס, יעשה עליו צ'וקליין ויחתוך אותו באופן ישר. אני עושה 10 סנטימטר מדף. אם אתם רוצים, לפי העדיפות שלכם אתם יכולים לעשות כל מידה שאתם רוצים. ובשלב הזה שמנו פה לט למדף, תאורה נסתרת. שמנו לט לטובת בדיקת הפעלה. לפני שפכטל מבצעים בדיקת הפעלה של כל האביזרים. כי בשלב הזה, שאנחנו רואים את הברגים, אנחנו יכולים לפרק לוח גבס ולהוריד אותה. אחרי שנשים שפכטל, זהו כבר, לא נדע איפה ברגים, לא נוכל לפרק את זה כמו שצריך. אז כאן שמנו את הלט רק לטובת הבדיקת הפעלה. גם בדקנו את הלדים שיהיו על התקרה עצמה. ופה תשימו לב, אני עשיתי צ'ולקליין על המדף. צ'ולקליין לפי הלייזר כמובן, הכל מסומן באופן סימטרי כמו שצריך. ועכשיו עם סכין יפנית אני מוריד את החתיכה המיותרת, ונשארת לי חתיכה של 10 סנטימטר של מדף עצמו. תשימו לב, אני משתדל לחתוך את זה ישר, שגבס יהיה חתוך ישר וחלק. אחרי חיתוך אני קצת מאשר את הגבס עם שופין. שופין פשוט מוריד כל מיני פירורים קטנים של גבס ומאשר אותו. ועכשיו אני שם בונדרול על כל הגבס, על כל התקרה. בונדרול זה דבק נוזלי שנספג לתוך הגבס ומחזק אותו מבפנים. זה בעצם דבק נוזלי
צבע יסוד שקוף, כי עכשיו גביס פצוע. שמנו מלא ברגים, וחשוב לחזק את הגביס, כי גביס פצוע. ככה הבונדרול נספג לתוך הגביס ומחזק אותו מבפנים. אני שם שכבה עסיסית, ממש לא מתקמצן על הבונדרול, שיהיה חזק. אפשר לשים בונדרול, אפשר גם לשים פריימר S של נרלט. ועכשיו כמובן עושים את הפאזות של הגביס. כאן אני סוגר פאזות עם חומר אוניפלוט של קנאוף. זה חומר על בסיס טיח גביס לבן. טחון היטב, מאוד חלק, והוא מיועד לחיבור של לוחות גביס. שם את האוניפלוט עם פיברגלס. חברים, אם אתם רוצים, יש לי סרט מפורט מאוד על עבודות צבע לתקרת גביס, כי כאן אני הולך לרוץ על זה ממש מהר, כי אני לא רוצה לחזור פעמיים על אותם דברים. פשוט יש פה כמה ניואנסים שונים, אבל אם אתם רוצים סרט יותר מפורט על עבודות צבע בתקרת גביס, יש סרט כזה בערוץ שלי. כמובן גם פה שם אוניפלוט עם פיברגלס. אמרתי, זה גביס 4 פאזות, בכל צד של הלוח יש פאזה, ככה גביס מגיע מוכן מהמפעל. שם את האוניפלוט, מטביע בתוכו פיברגלס, ואחר כך מלמעלה עם שכבה דקה של אוניפלוט סוגר את הפיברגלס בתוך הפאזה. גם עם אוניפלוט סוגר את כל הברגים. ועכשיו תשימו לב לפינה, למדף לתאורה נסתרת. זה פינה מיוחדת, פינה USG-J. זה פינה שמיועדת לקצה של גביס. בעצם היא מתלבשת על קצה של גביס ונותנת לו גימור ישר ויפה. אני שם ממש מעט שפכטל בתוך הפינה, ככה שפינה תדבק לגביס. זה שפכטל אמריקאי רגיל, רוקבון של נרלט. וגם שם שכבה ממש דקה של שפכטל על הגביס, שגם פינה תדבק לא רק מבפנים, שהיא גם תדבק לגביס מהצד. צריך לשים שפכטל כמה שיותר מהר, שלא יתייבש לפני שנשים פינה. ואחר כך אני מלביש פינה על הגביס, על המדף שלנו בעצם, לתאורה נסתרת. הפינות מגיעות באורך של 3 מטר. מלביש פינה, דוחף אותה עד הסוף, ותשימו לב, אני גם שמתי פה לייזר. יש לי כבר לייזר שהוא כבר מכוון באופן סימטרי לכל התקרה, ושם פינה הזאת בעצם לפי הלייזר. כאן במקום הזה חסרה לי חתיכה של לייזר, זה מגבלה של הלייזר. בתחילת הסרט אתם יכולים לראות כאשר לייזר מכוון על התקרה, תראו שיש שם חתיכה של מטר שהיא חסרה. זה בעצם מגבלה של לייזר, כי יש שם פלסטיק על הפייה שלו והוא מסתיר את הקרן. עכשיו עם מרית אני מוציא את השאריות של שפכטל, ובמקביל מצמיד את הפינה לגביס. עכשיו צריך גם לקחת סרגל ובאופן תלת-ממדי לבדוק את הפינה שהיא צמודה, שהיא ישרה מכל הצדדים. גם מהדופן וגם מהצד של התקרה עצמה. זה שלב שאם אתם עושים פה טעות, אחר כך כל החיים אתם תראו את הטעות הזאת. אז לכן פה אני מוודא עם סרגל שבאמת שפינה ישרה, שאין איזושהי בליטה או שקיעה. ואחר כך צריך לכסות את הפינה עם השפכטל מלמעלה. תשימו לב שכל פעם שאני מסיים למרוח שפכטל, אני לוקח מרית נקייה ומנגב את כל השאריות של חומר מהשפיץ של הפינה.
אני לא רוצה ששאריות של שפכטל יתייבשו על הפינה. ואחר כך אני שם עוד 2 שכבות דקות של שפכטל על כל הגבס. למה? כי גבס מהובלות, מחנות, לפעמים הוא מגיע קצת פצוע, יש שריטה פה, יש שריטה שם. אז בשביל הווידוי אני שם 2 שכבות דקות של שפכטל על כל הגבס. ובנוסף עוד 2 שכבות דקות של שפכטל על הפינות, ו2 שכבות דקות על הפאזות בנפרד. חשוב מאוד להתמקד בפאזות, כי כל הבעיות שיש בדרך כלל, כל הבעיות, דיפקטים, זה באזורים של פאזות. או שזה בולט מדי, או שזה שקוע, ואז לכן אחר כך עשיתי שכבה אחת של אוניפלוט, ועוד 2 שכבות של שפכטל על הפאזות. ואחר כך אני מבצע שיוף. כאן זה שיוף עם רשת שיוף של מירקה 180. אני עושה שיוף ממש עדין. למה? כי שמתי שכבות ממש דקות על הגבס. אני לא אוהב לשים שכבות עבות על הגבס. למה? כי גבס הוא ישר. הכל האג'נדה של הגבס שהוא בא ישר ולא צריך למרוח עליו הרבה שפכטל. אם מורחים הרבה שפכטל על הגבס, פשוט אפשר לפגוע בגבס ולהרוס אותו. לייצר שם איזושהי משהו לא ישר. לכן אני מורח שכבות ממש דקות על הגבס, שגבס יישאר ישר. צריך להתמקד יותר בפאזות. כמובן גם פינות, מלטש פינות, אני מלטש עם מירקה, זה מירקה עם צינור שמחובר לשואב אבק. תראו, אני עובד בלי מסיכה כי אין אבק. השואב אבק דרך הצינור שואב את כל האבק. גם פינה, גם דופן של פינה, אני משאף, כי יכולים להיות שם שאריות של שפכטל ואני רוצה להוריד אותם. כאן אני מוציא פתחים ללדים, בתוך התקרה יהיו 4 לדים, אורך של כל לד 4 מטר. ועכשיו אני שם צבע יסוד על התקרה, אני מורח עם חבר בו זמנית, כל אחד תפס צד אחד של התקרה ואנחנו מורחים בו זמנית, ככה שיהיה לנו חפיפה באמצע, ואני מוסיף צבע בתוך הבונדרול. למה אני מוסיף צבע? כי ככה צבע יסוד יוצא כבר לבן בעצם, וזה נותן איזשהו כיסוי ראשוני. אני שם 50% של בונדרול, 50% של צבע, מערבב את זה, ובעצם יוצא לי כזה צבע יסוד לבן. הוא גם ממש דליל, הוא טוב נספק לתוך הגבס, אבל גם יש איזשהו כיסוי לבן ראשוני. ואחר כך אני צובע כאן בטכניקה חדשה. תשימו לב, אני שם 4 נקודות עסיסיות של צבע על קטע של 1.5 מטר של תקרה, ואחר כך אני מגלגל את זה הכל ביחד. כאן אתם יכולים לראות טוב את הצבע, שמתי תאורה, אני צובע עם תאורה, ושמתי 4 נקודות עסיסיות של צבע, ועכשיו אני מגלגל הכל ביחד, כל הקטע. ומצד שני חבר שלי עושה בדיוק אותו דבר, ושכבות של צבע שלנו מתחברות באמצע. כל הרעיון שצבע רטוב צריך להתחבר עם צבע רטוב. כי אם צבע יתחיל להתייבש, ואני אעלה עם צבע רטוב לצבע יבש, אחר כך אתם תראו את זה. אתם תראו את זה באור יום, אתם תראו את זה בתאורה, אתם תראו חפיפות של צבע. אז בשביל שלא יהיו חפיפות של צבע, צריך למרוח צבע ביחד, שהוא רטוב, ושהוא יתחבר אחד עם השני בלי חפיפות. תחשבו שזה כמו שכבה של ניילון שאתם צריכים לפרוס אותה, ואתם יכולים לפרוס אותה רק כאשר שכבה של צבע רטובה. אז ככה, גלגלתי קטע מסוים, התחברתי באמצע גם עם הקטע של החבר שלי, ועכשיו אני מתקדם לקטע הבא ועושה אותו דבר. שם 4 נקודות עסיסיות של צבע ומגלגל, ומחבר 2 קטעים ביחד. כאן אני צובע בצבע נירוקריל של נירלט, ומוסיף 20% של מים לתוך הצבע. כאן בתוך התקרה גם נעשה איתום
לרמקול. ועכשיו כאן מחבר את הרמקולים. זה רמקולים מיוחדים לגביס. בתוך הרמקול יש 6 קליפסים שנתפסים על גביס, אבל לפני, אתם זוכרים, אני גם הכנתי מסגרת מתכתית לרמקול. אז רמקול פה לא נתפס רק על גביס, הוא נתפס בעצם על מסגרת מתכתית ביחד עם גביס. וכאן לרמקול יש מכסה לבן שאפשר לכסות אותו, אבל חבר שלי בעצם בחר לא להשתמש במכסה הזה, הוא אחר כך הוריד אותו, הוא יותר התלהב איך שרמקול שחור בלי מכסה. אבל כאן אני רק שמתי את המכסה בשביל הדגמה שתראו שיש מכסה כזה לרמקול. עדיין יש ניילון על הלדים, זה לדים חדשים. אל תשימו לב לניילון הזה שתלוי שם על הלדים. וככה זה נראה באור לילה, כולל תאורה נסתרת. חברים, אז קודם כל תודה רבה לכם על הצפייה. היה סרטון ארוך, הרבה עבודה גם. אני מקווה שאהבתם את הסרטון. אם אהבתם את הסרטון תשימו לייק, תעשו שייר. אם יש לכם שאלות ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו. אם יש לכם המלצות גם ניתן לשאול אותן בשאלות מתחת לוידאו. תירשמו לערוץ כמנוי, אני אשתדל להוציא עוד סרטים נוספים בהמשך. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות. חברים, וגם בסרט אחרון אחר על תקרת גביס אתם ביקשתם תוצאה סופית, כי שם לא הוספתי תוצאה סופית, אז לכן אני מוסיף לכם פה את התוצאה הסופית. יש פה כמה קבוצות של המנורות, ובאמצעות מפסק כפול אפשר לשלוט על כל קבוצה של המנורות בנפרד.